ועכשיו אנחנו נעביר את רשות הדיבור לחתן במזרח שלנו ללירן, אבל הוא לא יתחיל לפני שישמע את העידוד שלכם. אני רוצה לשמוע גבירותיי ורבותיי, ים של מחיאות כפיים. לירן, קח אוויר, כולנו איתך. אתה מוכן? בבקשה. ערב טוב, אורחים ואורחות, ותודה על שאיתי בחרתם היום להיות. היום בהחלט יש סיבה למסיבה, אני חוגג פה בר מצווה. ברצוני לספר לכם שבבוקר שבו הנחתי תפילין בכותל ועליתי לתורה, היה יום מרגש ומיוחד בחיי. כשעמדתי שם בכותל וקראתי בתורה, הבנתי כי בהיותי יהודי תמונה העוצמה. זו משמעותה של הברית, זו משמעותה של התורה, שניתנה לעם היהודי והפכה אותו לעם סגולה. היום זה הוא יום חגי, ובין מצוות הנני. הזכויות מפנות בקומן לחובות, ואני כבר אמור באחריותי להודות. שהרי גדל אני והולך, ועל השינויים עליי לברך. אני עומד כאן ומתרגש, רוצה להודות על כל מה שיש. הוריי היקרים, אשר בזכותם דרך ארץ ומוסר היו לנחלתי, שנים שנוטים בי דעת וחוכמה, שנים שתומכים בי במסירות ובאהבה גדולה. מי ייתן ואגשים בעבורכם את הציפיות שתהיו עימי ולצידי עוד שנים רבות וטובות. לצידם של הוריי היקרים נמצאים סבתא תקווה וסבא יצחק וגם סבא אלימלך. אתם דואגים ואוהבים אותי מאוד, ראו נחת והאריכו ימים, בבריאות איתנה ובנעימים. וברגע מאושר זה חסרה לי מאוד סבתא חנה, זיכרונה לברכה, אשר הריפה עליי המון אהבה, ועכשיו ממרומים היא מביטה עליי. וביום מרגש זה תפילה לי אליך, אדוני, דאג שאגשים את חלומותיי בהצלחה מרובה, ושאדע לבחור נכונה בין הטוב והרע, שאשכיל להבין שאם נופלים גם קמים, ושמהקושי רק עולים וצומחים. אני מקווה כי שמחת החיים שצמחתי לתוכה תלווה בכל מקום ובכל שעה. קהל נכבד, את פני כולכם אני מקבל באהבה לרגל השתתפותכם בשמחת בר המצווה. שנהיה כולנו רק בריאים ומאושרים ונזכה לחיים טובים ומלאים שמחות ואירועים. אמן. אמן במחיאות הכפיים אנחנו רוצים להזמין את סבא, בבקשה. עובר לי כעת בנופל, הצדדים הם נעשים כה איתי, מה יש שם שאין פה, שאלתי עובר, מה בלב אתה שומר? קשיש העיר שעל גבו מונח כל העבור, מביט סביב ומחפש את עולמו, כשהרופא כל כך קשה לא אומר דבר, אבל ראשי אל המחר. מגה פיקסל מדהים, מדהים פשוט. זוז! לכם היקר, לירן בהגעך למצוות, ראוי שתבורך בכל הברכות. הראשונה והעיקרית, שאלוהים ישמור אותך תמיד. ומה כוללת ברכה זו? שתגדל ותהא לאיש נעים, כהוריך ומשפחתך.
שיהיו בך כל המידות הטובות ושתקצור רק הצלחות בלימודים, בחברה ובכדורסל. שתדע להבין ולקבל כל אחד, למרות שבך יש משהו מיוחד. תמו ימי הילדות, הפכת מילד לעלם בוגר, ומעגל בחיים אתה סוגר. היום אתה נכנס לעולם המבוגרים, עולם שמחייב הרבה גדולים. אחריות רבה ניצבת לפניך, ושבורי העולם יאיר את פניך. כל דבר תידרש לשקול ברצינות. עין רואה, אוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים. דע מה למעלה ממך, וכך יתגשמו כל משאלות לבך. אין ברצוני אותך להלאות, אך תמצא הכל במסכת אבות. נאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתרבה נחת לכל אדם, שתהא לגאוות ההורים, עשה אותם למאושרים. דע לנצל כל רגע בחיים לכולם, שתצלח דרכך, ושהשם תמיד יצעד לצדך. ולא נשכח לברך את ההורים והאחים, ילדינו היקרים. תבואו נחת מבנכם הבוגר, מי ייתן ויהווה דוגמה לאחים. אוהבים אתכם, סבא, סבתא וכל המשפחה. מזל טוב. אמן ואמן. וזה הזמן, חברות וחברים, לקחת את לירן, את משפחת סמנג'ה, בהרכב המלא, חברות וחברים, כולם למרכז הרחבת הריקודים, בבקשה.